חדש ונהר היוצא מעדן ארד והשקט גנים, מעיין חיים כרחם ממי הטוב, ואיתה בי שוב את הכוח לעורר את האור הגדול שחבוי בתוכי, לעורר את האור הגדול שחבוי בתוכי. ויחד בחשכת הלילה וצנעתו לא יחדל מבוע מזרימתו, אך בחשכת הלילה וצנעתו לא יחדל מבוע מזרימתו. בתוך התהומות עלות אור ובמסות את השכבות שכיסו את עיניי, שפתיים וליבי שארית כוחותיי אתייצב בראשה ואשא את קולי. יעלה ויבוא רגע הזה, יבוא גם יום חדש ונהר היוצא מעדן ארד והשקט גנים, מעיין חיים כרחם ממי הטוב, ואיתה בי שוב את הכוח לעורר את האור הגדול שחבוי בתוכי. ויבוא בחשכת הלילה וצנעתו לא יחדל מבוע מזרימתו, אבל בחשכת הלילה וצנעתו לא יחדל מבוע מזרימתו. בתוך התהומות עולות אור ובמסות את השכבות שכיסו את עיניי, שפתיים וליבי שארית כוחותיי אתייצב בראשה ואשא את קולי. בחשכת הלילה וצנעתו לא יחדל מבוע מזרימתו, אבל בחשכת הלילה וצנעתו לא יחדל מבוע מזרימתו, בחשכת הלילה וצנעתו לא יחדל מבוע מזרימתו, אבל בחשכת הלילה וצנעתו לא יחדל מבוע מזרימתו. בתוך התהומות עולות אור ובמסות את השכבות שכיסו את עיניי, שפתיים וליבי שארית כוחותיי אתייצב בראשה ואשא את קולי. ערב טוב מגדל העמק! ערב טוב וברוכים הבאים לכולם! רגע, אביגדור. אנחנו צריכים לעשות תפילה לחיילים. חיילים, אל תשכח את החטופים. כן, אז אנחנו נבקש מהקדוש ברוך הוא שיגן על כל החיילים שלנו, שיחזיר את החטופים ויביא כבר את המשיח. ואת בית המקדש! אמן! רגע, אביגדור. מה זה הקבוצה של הילדים שם? אין ילדים, אני לא רואה מה אתה לא רואה שם קבוצה של ילדים? אלה חמשושים! חמשושים! חמשושים לא! סוף סוף שומעים אתכם. סוף שומעים. תגיד, שלם, אנחנו בפורים, לא? כן, פורים, לא? יש שם איזה מכת הרוב כזאת. מה מכת הרוב? השתגעת? אתה לא רואה שם? זה השישיסטים החיות! רגע, ומה זה השתיים שם למעלה שתקועים לבד? שתיים? אתה לא יודע מי אלה? לא, מה זה? השביעיסטים המג'נונים שכל היום ישנים. אלה. מי נשאר לנו אחרון? כן, יש פה את האלה הלא קשורים האלה למטה, שחושבים שהם קשורים. אתה לא יודע מי אלה? אלה הנטשות. מה זאת אומרת נטשות? אלה שנטשו אותנו לפני תקופת זמן מה, וחושבים שהם קשורים. אל תרגישו בנוח, אתם לא קשורים. לא קשורים. ומי
עוד נשאר לנו? כן, הדבר הכי חשוב לא אמרנו. השמיניסטי! לא! מה לא? המנחים! אביגדור! ושלם! למה עכשיו אתם מוחאים כפיים פחות, אה? אנחנו לא מתחילים עד שאתם לא מוחאים כפיים. כפיים! זה הכי חשוב. עכשיו נגיד תודה רבה להשם יתברך. ולמי שליווה אותנו במשך המלחמה הזאת. השקיע מזמנו, ממרצו. בזכותו, בגללו לא היינו פה. לא היינו מוכנים לחיים בלעדיו. הרב יוחאי! תודה ענקית! לא נמשיך כבר עם תודות, למרות שיש כל כך הרבה אנשים, ודווקא בגלל זה. כן, כי אם נמשיך פה זה לא ייגמר היום, אז אנחנו נקצר ולא נגיד תודות, נגיד תודה כוללת לכולם, לכל מי שעזר, לכל מי שסייע. רגע, יש מישהו אחד שממש ממש התחנן וביקש להגיד לו תודה. אז תודה רבה, הרב יעקב. תודה. יש לנו עכשיו חלק מה... הו! הו! היי! היי! טוב, עכשיו, אתה יודע מה יש לנו עכשיו? מה יש לנו? שכחתי בדיוק. צריך קצת לדבר כמה אנשים. לא כאלה קשורים, לא שמיניסטים, אבל... כן, המדריך שלנו, לא דיבר. המדריך בכבוד! מה אתה עושה פה? מה אתה עושה פה? לא עושה, מה, אני זה סע, שעושה סע, בגיטה, סע. מה אתה עושה פה? סע, אני המודך, נכון? סע. אני משאיר את כל הגיטה, מה אתה רוצה? תזכור, ב10 לחודש. טוס! תודה רבה למדריך. מדריכים. לא, מדריך. הם כאחד הם. לא נחשב כבודם אחד. של צורי. הם עושים עבודה של אחד. ועכשיו נזמין לבמה את... הרב יעקב והרב יוחאי. אמרו לי הרב? אני הרב. הוא עשה בייביסיטר 4 חודשים. שילמתי 4 לו טוב. חודשים לא היה, חוזר, אומר... תדעו לכם שאם מישהו חיכה לראות אותי בבית יותר מאשתי, זה הרב יוחאי. כמה חיכו לרב יעקב. אז באמת מגיע לו תודה רבה גדולה ולכלל הישיבה. אני לא הולך לדבר הרבה, אני לא רגיל לדבר לפני הרבה אנשים, חוץ משיעורי אמונה בבוקר, שזה פלוס מינוס הכמות, אבל אני רוצה להגיד באמת מהלב, לא בזה שמבחינתי כבר אני סיימתי את הערב הזה, אם גם תהנו ותצחקו זה יהיה מעולה, אבל ראיתי אותם, אני ועוד אנשים פה, עושים את זה, מרימים את זה לדעתי בשום זמן, וזה עבודה נפלאה וחידוש גדול שיש, ואני אומר את זה גם שנה שעברה, הכל עובר חלק, והכל, יש כאילו מאמורות, אבל הם עשו את זה כל כך יפה וביחד, ומגיע אליהם מחיאות כפיים גדולות. אביגדור, צריך משהו קצת יותר רשמי, איזה ראש ישיבה משהו. אממה, ראש הישיבה הרב שניאור לא יוכל להגיע הערב. מה? מה זה לא מגיע? הוא לא יכול, יש סיבות אישיות. אז הוא שלח מכתב. מכתב זה כמו בן אדם, רק על דף. כאילו. יאללה, תקריא את המכתב. לפני מחזור י"ח אהובי נפשי. ולכל בני הישיבה. לצערי, אני נאלץ להיעדר היום מסיבות אישיות. אך ברצוני לומר מספר דברים. השנה, תשפ"ד, התחילה בתפילות נפלאות, בראש השנה ויום הכיפורים. ולא ידענו, בזמן שאנחנו אמרנו, תכלה שנה וקלילותיה, תחל שנה וברכותיה, מה ממתין ומחכה לכלל ישראל. השתדלנו לזכות את הרבים במבצע שופר, והוספנו השנה, בזכותכם, להתכנס לזיכוי הרבים בלב תל אביב. אך בשמיים היו תוכניות אחרות. ואנחנו ביחד עם כלל ישראל סוחבים בעלייה ומצפים לישועה. עלינו להשתדל ולפעול בכל כוחנו להרבות בחיזוק בתורה ובשמחה. וכל כוחות היצירה והשמחה, וגם הצחוק, יעלו לרצון לפני השם, יחזק את עמנו וחיילינו ונזכה לגאולה שלמה. שלכם שניאור.
הרב שניאור ביקש שנקדיש לו שיר. כן, תהיו איזה מוכנים. קטנה. 3, 4 2, ו... יאללה, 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 חבר'ה, קומו לתחייה. יאללה, חפרנו. רגע, נמשיך הלאה. אבל חוץ מהרב שניאור, יש לנו באמת ראש ישיבה. ראש ישיבה חי ופועם. שיגיע לבמה! ראש הישיבה בכבוד! מלך טוב! שובי, אתה מהשנה שעברה היית בהצגה, לא עכשיו. בעזרת השם, תזכה להיות ראש ישיבה. לא יודע אם בישיבה הזאת, אבל בעזרת השם. משהו קצר, אחרי הדברים של הרב שניאור לא צריכים להגיד יותר מדי, אבל באמת האירוע הזה, מצד אחד הוא לא קשור, הוא לא שייך בזמן הזה. הייתי בשבת בצאנז, אז האדמו"ר שם בסעודה שלישית, בחר, הוא אמר, אני לא יודע באמת איך אפשר לחגוג פורים, כאילו מה, הוא אומר, אין לנו את מי לשאול, אבל מצד האמת זה לא פשוט. אבל מצד שני, ההתכנסות הערב זה עד מאוד גדול למה שהיה בחצי שנה בישיבה. שהרב יוחאי והרב יעקב הם שותפים לדבר הזה. וזה שהישיבה, ברוך השם, מצליחה להתנהל, מצליחה להתקיים, מתקדמת חצי שנה בתוך מלחמה, ממש לא פשוט, חצי מהצוות רמים היה מגויס, ועוד כל מיני דברים אחרים, מנהל פנימייה שהוא גם מדריך וגם עוד 7 מדריכים ביחד, ועוד כהנה וכהנה. והערב הזה זה עדות לזה שברוך השם, עד הנה עזרנו רחמך, הישיבה פעלה, פועלת, חיה, בועטת, וזה דבר שצריך להגיד עליו תודה. תודה גדולה לקדוש ברוך הוא ולכל האנשים, כל האנשים, הצוות והתלמידים גם לכם, מגיע יישר כוח גדול, להורים, שאנחנו ממשיכים להחזיק מקום של תורה בזמן כזה חשוב, כזה לא פשוט, וכזה חשוב להחזיק בו את התורה. אז אנחנו רק נברך גם את המחזור כיתה י"ב, המחזור המסיים בישיבה, עוד לא מסיים, אבל המסיים, החותם את הישיבה, ואת כל התלמידים, שבעזרת השם נראה ישועות גדולות. כל עם ישראל ביחד, ויהיה לנו שמחה. עכשיו אנחנו משמחים את עצמנו, אבל הקדוש ברוך הוא ישמח אותנו בשמחה גדולה ואמיתית, בעזרת השם, בגאולה שלמה במהרה. תודה רבה לרב מאיר. ראש הישיבה החי והפועם. האמיתי שחי ופועם. טוב, נשאר לנו עוד דובר אחרון. כן, לא הזמנו נציג מההורים. נציג ההורים, הרב יאיר קרטמן, ראש כל תורת המדינה, בכבוד. זה לא קורה. טוב, סיפור חסידי קצר. יהודי אחד פוגש את חבר שלו, אומר, מה שלומך? הוא אומר, ברוך השם מצוין. מה עם העבודה? הוא אומר, תקשיב, מצאתי עכשיו עבודה חדשה. מה העבודה? שואל אותו חבר שלו. הוא אומר, תקשיב, אני כל יום עולה למגדל הכי גבוה בעיירה, מסתכל. התפקיד שלי להסתכל אם המשיח מגיע. זה התפקיד שלי. אומר לו חבר שלו, אוקיי, תגיד לי, זה נשמע אחלה עבודה, ואיך הכסף? אומר, האמת, הכסף לא משהו, אבל מה? זה עבודה לכל החיים. בעומק, הסיפור החסידי הזה אומר שהרבה שנים ציפינו, אבל אם מספרים את הסיפור הזה עכשיו, בשנים הללו, המשיח דופק על דלתנו. רוחו של בן דוד דופקת מכל עבר ועבר. מהר"ל אומר שאנחנו לא יודעים מתי בן דוד בא. כשיעקב מכנס את בניו, רק יעקב מכנס את בניו כדי לגלות את הקץ, כי יעקב הוא הכי פנימי, כי אין לו שום קליפות חיצוניות, והוא היחידי שיכול לדעת, וגם ממנו זה נסתר. אנחנו לא יודעים מתי זה בדיוק יבוא. אבל כל מי שיש לו לב, הרב מאיר דיבר, אנחנו רואים את התמונות בחוץ. כל מי שיש לו לב מרגיש שהוא דופק, שבן דוד דופק בדלתנו.
והפרספקטיבה שאנחנו מסתכלים עליכם עכשיו, חברי השמינית, ילדינו, זה הפרספקטיבה הזאת. אתם עברתם 4 שנים, שלחנו אתכם לפה רכים, אני לא יודע אם תמימים, אבל לפחות רכים. ואתם עברתם קורונה, ומערכות בחירות, ומאבק על רפורמה, ומלחמה, ומכל עבר הדפיקות האלה דופקות לנו, ומכל עבר אנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא מנסה לדבר איתנו, ואנחנו רוצים לנסות להקשיב. ופה אני רוצה לעבור לתודה. אנחנו רוצים להודות לישיבה, כי הדפיקות האלה במציאות הן דפיקות שצריך לדעת להקשיב להן, וצריך לדעת מה לעשות איתן. ואם הולכים לשמח הורים שנופלים, ואם הולכים תורמים ספר תורה, ואם שותפים עם כלל ישראל, ואם הולכים לשבת חסידית, ושמים את הקודש בראש כל חוצות, וכל המסקנה של כל הדברים האלה היא קודש וקודש וקודש. אנחנו רוצים להודות לכם על הדבר הזה. אנחנו רוצים להודות לכם ששימרתם ופיתחתם והעצמתם את הילדים שלנו, ונתתם להם את המבט איך מכל המציאות הזאת אנחנו מתקרבים לריבונו של עולם, איך מכל המציאות הזאת אנחנו מגיעים למקום גבוה יותר, ועל כך יש לנו הכרת הטוב גדולה. עכשיו אני אקרא קצת שמות ובזה אני אסיים. אני רוצה להודות באופן אישי, אני מקווה מראש, פספסתי אנשים, אבל לפחות אני מקווה שלא רבים. אני רוצה להודות לראש הישיבה הרב מאיר קץ, שחינך את הילדים שלנו בחמישית, הרב אברהם פריימן, בכיתה י' הרב דני ציוני והרב יצחק גבאי, כיתה י"א הרב יוחאי גרוסברג והרב אליקול בן דוד, ובשמינית לך תדע מי הרם, כמו שאמרנו, הרב יוחאי גרוסברג והרב יעקב מלכה. ולמדריכים כמובן שמלווים גם בהיבט הרגשי והחברתי, פרקש ומחלוף נצח, יוסף שלמה נצח ואפרים, וכמובן ליונתן וצורי, ולאמהות הבית מירב ועידית. תודה רבה, אנחנו מלאי הערכה, מלאי הכרת הטוב. ערב טוב. דיבור מעניין, אה? כן, וואלה, אחלה רבנים יש לנו. תודה רבה. כפיים. רגע, עכשיו מה הבא בתור? יש עכשיו את הפאנץ'. הדובדבן שבקצפת. מה זאת אומרת פאנץ'? ואז מוביל את הרב פורים. מה זאת אומרת פאנץ'? פאנץ' זה הנקודה. מה הנקודה? הנקודה, יש לנו הפתעה חייתית ומשובחת. לחלק מהאנשים. סיום, סדר קודשי! חבורת המשניות בראשות איתן... רגע, מה זאת אומרת? אני אסביר להם. יש חבורה של שמיניסטים שלומדת כל יום פרק משניות מאמצע השביעית בערך. עכשיו, אתמול בדיוק, סיימנו סדר קודשים. יאללה בואו. הסוף של המשנה האחרונה, נקרא רק את הסוף, נגיד שהדרן, לא את כל 3 פעמים, ויפתור אתכם לשלום. רבי שמעון בן הקשיא אומר, זקני עם הארץ, כל זמן שמזקינים, דעתן מתערפת עליהם, שנאמר, מסיר שפה לנאמנים וטעם זקנים ייקח. אבל זקני תורה אינם כן, אלא כל זמן שמזקינים, דעתן מתיישבת עליהם, שנאמר, ב60 חוכמה ואורך ימים תבונה, סליק מסכת קינים, הדרן הלך, סדר קודשי. ועכשיו נעבור. עכשיו, מה נעבור, אביגדור? מה יש עכשיו שלם? נראה לי סרטון אמרו, משהו כזה. סרטון של מה? לא יודע, בוא נראה. בוא נראה. חכה ונראה. סרטון ראשון. הרב יוחאי, אתה יכול בבקשה להצטלם לסרטון השמיניסטים? שמיניסטים? אני בשבתון. שלום לבעלת הבית. סיימנו לסדר את הבית, רק שאלה, את הווילון את משאירה ככה
או שאת סוגרת את החלון, אשמח שתעני לנו. כי אנחנו רוצים לצאת. טוב, בגדול ואני לא מסתיר את זה, ואני אומר, הגישה שלי בחינוך, ותהיו איתי כי זה כן חשוב לי, זה למרות שכולכם כיתה והכל ביחד, הגישה שלי זה להסתכל על התלמיד האחד, כאילו הוא עכשיו כל עולמי, יש לי רק את התלמיד הזה, ועם זה אני הולך. כן, שאלות? יאללה יאללה חבר'ה קומו לתחייה תשברו את המחשבותי למשיח בא יאללה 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 חבר'ה קומו לתחייה תשברו את המחשבותי למשיח בא יאללה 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 חבר'ה קומו לתחייה תוסיפו עוד צ'ילי, עוד צ'ילי. יאללה, נבו פה, נבו. יאללה, נבו. הם לא שמו מספיק צ'ילי. בנים, רגע, בנים, תורי חדל, תורי. תגיד לי, לא? זה נכון מה שאני שומע? אתה מחכה אותי? לא, מנשה, לא ראיתי לך, מנשה. תשכח מהתעודת בגרות. לא, אני מצטער, מנשה. תשכח מזה. פעם אחרונה, מנשה. מה השעה עכשיו? קדימה, קדימה, לילה, תזכר. עונה, קדימה, אנחנו מגיעים ו... זה כמו שהיה לי אתמול. מה היה לך אתמול? מה זה? שלום, מה היה לך אתמול? סלמאיר. סלמאיר. סלמאיר, אופן. מישהו קרא לי?
שלי לעפולה, רוצים לקנות את החלבה, נכנסנו ולא היה חלבה, ואתה צורח היה מוכר, אני רוצה חלבה, אני רוצה חלבה. זוכר את זה? רוטשטיין. רוטשטיין! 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 מה? אני ממש מהר, חדר, אני ממש מהר. בוא תיכנס. שינו, אני חייב עוזרות. אני חייב לו. מחכים לי, אני צריך ללכת. נדבר אחרי זה. אני צריך לומר. רק לגמוס כמה דפים. סוף שנת. אני עטלף עיוור, זועק את חיי בחושך, אני ישן וליבי ער, אני נרקומן של אושר. בוקר טוב, יאללה, בוקר טוב. איתנו. בואנה! בוקר טוב, חברים, קדימה, איתן, בוקר טוב לך, אתה קם? בלילה טוב, כמו שתמיד אתה אומר, קם, אני כאן. ביי. יש פה מיטה פניה, איזה מסע שהוא כאן, אני איך אפשר ללכות היום, בפנילה היום, איזה כיף! איזה יופי פה, נעשה פה אימון יוגה. אימון יוגה, אנחנו אוהבים יוגה. נסדר פה, זה במקום כבר, היום הזה פה. הופלה. שלום. נסדר פה, כן. מה שלומך? ברוכים הבאים, איזה יופי שבאתם, ברוכים הבאים לכולם. בואו תשבו, איפה אני אשב קצת, תודה רבה לכם. איזה יופי, שלום לכולם. טוב חברים, אנחנו היום נעשה אימון יוגה שלישי.
ואנחנו נתרגל בעיקר שרירי רגליים, רגל עליונה ורגל תחתונה, וכמו שאתם זוכרים כבר, אז כמו בשיעור הקודם, אנחנו נעשה הרבה תרגילי הרפאיה. כן, אתם אוהבים הרפאיה, הצדדים. טוב, אנחנו נתחיל בנשימה ולמתוח רגליים. להרגיש את השרעפת, עכשיו למתוח ידיים ולהרגיש את הרגליים. לואיז, בלי טלפונים, זה לא מתאים. להרגיש את המתיחה של השרירים, אתם מרגישים? למטה מצוין. עכשיו להרים רגליים קצת. לואיז, אני ביקשתי בלי טלפונים, זה מפריע. קרה משהו מטורף. זה לא משנה, כל עוד מלחמת עולם אתה לא יכול להפריע. לא יודע, מלחמת עולם, יש מלחמה בכיוון. רוסיה, אוקראינה, מכירים את זה, זה לא חדש. יש מלחמה דווקא בישראל. מה? יש מלחמה בישראל עכשיו. מלחמה בישראל? תראה לי. כן, יולית, אנחנו באזור מלחמה, אני בקושי שומע אותך, המרים, טנקים, יירוטים באוויר כאן מעלינו, הכי מלחמה שיכול להיות, אבל צריך לומר, עדיין יש מחבלים בתוך שטח ישראל, עדיין יש קרבות בבארים, מבקיעים, כפר עזה, כיסופים, זיקים, שוקדה, אורים, ניר עם, נחל עוז, יד מרדכי, אלוף פיקוד הדר. מה קרה לקחת קשה? תראה, אני יהודי. סבבה, גם אני יהודי, ואז... זה הדם שלי. טוב, לא יודע, בי זה לא נגע, וואלה, אני לא יודע מה זה אומר לי. היהודי זה כל עוד בלבב, זה כל היהודים הם אחים. אם זה כל כך נוגע בך, תלך לשם. מה ילך לשם? מה ילך לשם? מה, אני אלך לשם? למה לא? בטח, אני אלך לשם. אני אלך לעזור לעם שלי להיות חזק מול אויבים שלו. מנואל הולך להציל את העם שלו. כן, אבל מצוינות. מה תעשה שם כבר? אין, משתדל לא לעשות זה. מה, אני כבר עם שמה לעשות שם, קצת צריכים עזרה. מנואל, מה אתה קשור לשם? אתה בכלל אתה בצרפת? אין לך שום קשר אליהם, לא ייצרו אותך בכלל. מה זה, מה אתה קשור? הם חלק ממני. אני חלק מהם. כל יהודים הם אותו דבר, הם האחים. משפחה אחת שגדולה. אתה פשוט, אתה מסודר. אתה מאמן יודה בצרפת. הם מדינה קטנה במזרח התיכון, מה זה קשור אליהם? אני לא מקשיב לכם. אני חושב... אני אסביר לכם רגע, אתם לא מבינים כלום, בסדר? אני יהודים, וכל היהודים הם אחים אחד של השני. אוהבים אחד את השני, והם עוזרים אחד לשני שצריך. זה לא יכול להיות שהם ילחמו שמה, ואני יושב פה, לא אעשה פה כלום. לא הבנתי, רע לך פה? לא, הכל סבבה לי פה, אבל גם... מה אבל? אתה חי פה בצרפת, כל החיים אתה פה. למה שאתה עלה לארץ ישראל, אחי? אתה לא מחובר לחשמל, אחי. מסכים איתך, המאמן שלנו התחרפן על כל הראש. אמא שלי תמיד אמרה לי שהביא יותר מדי יודה יוצא סרטים. אני לא מקשיב לכם, בסדר? אני חושב שמה שאני צריך עכשיו לעשות זה לטוס לישראל וללכת להציל את העם שלי. טוב, אין לי מי לדבר. ראש מכיר. לגמרי. די לצחוק עליי. בסדר, עכשיו אני צריך לטוס לישראל, כולם לקחת את הדברים שלהם וללכת. זהו, נגמר האימון. טוב, תהנה. זהו. סוני, מה? אבל כשאני חושב על זה, איך אני עושה, אני בכלל דרכון. דניס, אני יכול שנייה לדבר איתך. אבא שלך עובד במשרד הפנים, נכון? עקרונית כן. אז אולי אתה תבקש ממנו שיעזור לי בדרכון? תראה, אני לא יודע אם אבא שלי יכול להתפנות על הבוקר, לסדר דרכון לבן אדם שלא כל כך איתנו. עוף איתכם. אתה צרפתי, אתה לא מבין שום דבר ביהודי. נו, רגע, אכפת לך להתקשר אליו. טוב, אני מתקשר. הלו, פאפה, זה דניס, מה נשמע? בלי דברים מיותרים, אתה יודע לעניין, בסדר? מה? איפה אתה עכשיו? אתה יודע, בשיעור יוגה הזה שאמרתי לך עליה. כן, איך שם? מצוין, הבעיה היא שהמאמן, על השיעור השלישי של הקורס, רוצה לטוס לאיזה מדינה, לעזור להם, אני יודע. כן, לעזור להם שלי, בטח. כן, עצוב מאוד מה שקורה שם. כן, אתה תוכל לסדר לו איזה דרכון? תשמע, זה לא בדיוק עובד ככה, כן? צריך לכתוב מראש, אי אפשר סתם ככה מעכשיו לעכשיו. אפשר רגע? שלום, אבא של דניס? איך קוראים לך אתה? סליחה. מרסל. שלום מרסל, שלום וברכה. תקשיב, אני יהודי ואני רוצה לעלות לעם שלי להילחם שמה. אני אעלה איתך או בלעדיך, עם דרכון או בלי דרכון,
ואם צריך, אני אכנס בתוך מזוודה, בסדר? אתה יכול לסדר לי דרכון? שמע, אתה משוגע גדול אתה יודע, צריך לכתוב מראש, להשיג טפסים, זה לא עובד ככה. תקשיב מקסים, כמה אתה רוצה? מה רוצה? נו, כמה כסף? כלום כסף, מה כסף? אתה עושה לי בחינם. איזה יפה מצדך, אני מאוד מאוד מתחבר לכל המעשים שלך, שאתה ככה עושה טוב, בחינם. בשבילך נעשה מחיר חבר. טוב, בסדר, גם טוב. עד מחר יש לי דרכון? עד מחר יש לך דרכון. תודה רבה, פרנסואה, תודה רבה. זהו? זהו, תודה רבה, אתה יכול ללכת, אני אסע בשבילך. ביי. בהצלחה. עכשיו אני יכול ללכת לארגן מרתק שלי, ולטוס לישראל להציל את אבא שלי, לעזור להם. יאללה. הנה אנחנו פה מגיעים לישראל, איזה יופי. יש פה כתוב גם מדרגות נעים, אנחנו נרד במדרגות נעים, איזה יופי לנו. הנה מצוין מדרגות נעים, איזה יופי. כולם פה מגיעים לישראל, תראו מבינים איזה יופי פה למטה. כולם מגיעים לארץ, נפלא ביותר. איזה יופי, כולם מגיעים להילחם בארץ. הנה, זה מוזר, מה? זה עולה למעלה. וואי! אני ארד למטה, אני לא יכול ככה, צריך לרדת למטה. כתוב מדרגות נעים, זה בכלל לא נעים לי פה מה שקורה. זה עולה למעלה, לרדת מהר. שלום וברכה לכולם, איזה יופי פה, אנחנו בישראל, אתם לא מבינים איזה יפה פה, איזה קדוש פה, הכל ארץ הקודש. אנחנו מגיעים ואנחנו רואים פה את כל הנהירה של כל האנשים שמגיעים להילחם בגלל המלחמה פה בישראל. הנה לדוגמה, תראו אותו, הנה. שלום אדוני. נכון, אתה מגיע לפה עכשיו בשביל להילחם? האמת שאני בדיוק נוסע מהארץ. הנה, שמעתם אותו? הוא נוסע לארץ עכשיו בשביל להילחם ביחד, נהיה חזקים, ביחד ננצח. נוסע מהארץ. נוסע? לא, מה נוסע מהארץ? נוסע לאיטליה. נוסע לאיטליה? מה, מפה לאיטליה? מה, למה אתה נוסע מפה לאיטליה? המשפחה שלי שמה. מה, למה היא שמה? עכשיו מלחמה פה, צריך להיות פה, מה? שמה יש מקום בטוח. מה זאת אומרת מקום בטוח? יש פה מלחמה, צריך להיות פה. שמה לא מסוכן. פה מסוכן עכשיו. אנשים פה מתים כל הזמן. לא, מה הקשר? מה אין מה לעשות? מה, אנחנו מלחמה פה. צריך להילחם פה, מה, אתה לא יכול ללכת ככה. אתה מאיפה אתה הגעת? אני הגעתי מצרפת. עכשיו אני מיד שמעתי יש מלחמה. אני לקחתי עוד דברים שהייתי רואה מזוודה שלי פה, מזוודה שלי, לקחתי את המזוודה שלי מיד, ובאתי מיד, הגעתי לכאן להילחם. אתה יכול פשוט לתרום כסף מחוץ לארץ והכל בסדר. אתה לא צריך להגיע ממש. מה? אני לא מבין למה, אני יהודי כמו כולם, באתי להילחם פה. מה זה לתרום כסף? צריך חיילים? להילחם. אחי, כל הכבוד, אני חושב שקודם כל צריך לדאוג לעצמך. ככה אתה בורח? אני לא יודע, זה מאוד מוזר לי מה שאתה אומר. לא בורח, אני נוסע. אני נוסע מהארץ, כשיש במלחמה וצריך אותך. טוב, בסדר. חברים, זה מאוד מוזר מה שקורה פה, אני לא יודע. אבל יש גם אנשים כנראה לא יודע, כנראה יש לו איזה משהו חריג והוא לא רוצה לספר, הוא יוצא מהארץ, לא ברור. טוב, אנחנו נמשיך בדרך בישראל, אנחנו נילחם, ביחד ננצח, לא נתייאש, נהיה חזקים, עם ישראל חי. אז יופי, פה מגיעים נראה לי. שלום, פה מגיעים, נכנסים לארץ? כן, פה. איזה יופי, אפשר להיכנס? שנייה, אפשר את הדרכון שלך? כן, הדרכון, בטח, זה הדרכון הראשון שלי. אני אף פעם לא היה לי דרכון. תמיד יש פעם ראשונה. כן, איזה יופי, ברוך השם. יפה, תגיד, הרסת לבד? שמישהו עזר לך? לא, הרסתי לבד, מה פתאום? אני הייתי צריך להזדרז, הרסתי מהכל לבד. מישהו נתן לך להעביר משהו או משהו כזה? לא, ממש לא. לא? למה הגעת לארץ? אני הגעתי להילחם בארץ. להילחם בארץ? להילחם בארץ. להילחם בארץ? להילחם בארץ, פה עם כולם, במלחמה, מה, לא שמעת? אתה יודע, יש מלחמה עכשיו. מתי פגעת את הדרכון הזה? 43 שעות? כן. מה, פשוט, אני אסביר לך, היה לי חבר. יש לי חבר שעזר לי. שנייה. מה אתה עושה? הלו, כן, יש לי פה איזה תייר קצת מוזר. זהו, הוא הנפיק דרכון תוך 43 שעות, משהו פה נראה לי קצת חשוד. אוקיי. טוב, להתראות. לך, תחכה בחדר פה ליד, עוד מעט יבואו לדבר איתך. מה, אבל מה הבעיה עם הדרכון? הכל בסדר, הכל בסדר?
שמה. טוב, אז אני אחכה שם, ואני אוכל את הדרכון שלי? הוא נשאר אצלי עוד מעט, אחר כך תקבל אותו. אתה תקבל אותו, אל תדאג. כן? טוב, תודה. מרסי בוקו. להתראות. פקה. אבל מה אני אעשה? הם תקפו אותי, איציק, מה אני אעשה? מה תקפה אותך? הם תקפו אותי. מה אני אעשה איתך שאתה כל יומיים מאבד את הנשק שלך? מנואל, תעודת זהות בבקשה. עכשיו. אין צורך להילחץ. אנחנו עושים לך כמה דקות חקירה, שואלים שאלות, ואם הכל בסדר אתה משוחרר. טוב, בסדר. טוב, מנואל דגול. יש פה משהו מוזר בדרכון. אני לא מבין, למה אתה קוטע אותי באמצע המשפט? למה? תבקש סליחה מגבי, הוא קשה לו. סליחה. מה זה סליחה? תתנצל. טוב. טוב, מנואל, תראה. כשגבי כועס, אני לא סובל להיות לידו, ואם הוא כועס עליך, לא כדאי לך גם. טוב? אז ככה. מעכשיו, אתה עונה לנו רק כשאנחנו מדברים איתך, ורק את האמת. בסדר? בוא תסביר לנו מאיפה הגעת? אני באתי מצרפת. ומה אתה עושה בצרפת? אני גר שמה. ומה אתה עושה שם תוך כדי שאתה גר שם? אני מאמן יוגה. מאמן יוגה. איציק. כן. אתה יכול להסביר לי למה שמאמן יוגה מצרפת יגיע לישראל עם דרכון שהונפק לפני איזה יום וחצי שעות? טוב, זו שאלה קשה. מנואל, יש לך דרך להסביר? כן. אז זה אבא של אחד התלמידים שלי ביוגה, אז הוא הדביק לי דרקון, הוא עבר לי דרקון. תגיד לי מה זה דרקון, מה אתה ליצן? איציק, הוא מלגלג עלינו. גבי, אתה לא נוגע בנקודה, הוא התכוון לדרכון. כן, דרכון. בוא תסביר לנו מה גרם לך לעלות לארץ. עוד בשעת מלחמה. אני באתי להילחם בארץ, לעזור לעם שלי. יש מלחמה בארץ, ואיזה צרפתי אומר שהוא בא לעזור. כן. לא יודע מי. תסביר לנו יותר מה אתה עושה פה. אני יהודי, כן. וכשאני שמעתי שיש פה מלחמה, אז אני חשבתי שאולי הם צריכים עזרה. תגיד לי בדיוק, צריכים עזרה, תגיד לי, מה אתה משחק אותה? איפה היית בשמחת תורה? מי צריך אותך? כן, מדי. אל תגיד לי די. מגיע לאיזה צרפתי, דרקון אומר לי, בא להציל אותנו. מה אתה, ספיידרמן? מה אתה, סופרמן? מה אתה? אבטר. אבטר הוא לא גיבור. אבטר גיבור. הוא לא גיבור, הוא ילד, מה יש לך? אז מה אם הוא ילד? מה אתה, אבטר? אני לא ראיתי אבטר, מה זה אבטר? הוא לא יודע מי זה אבטר, איציק, אתה מבין, איציק. טוב. תראה, צמנת לי אותו עכשיו. בוא רגע. איציק. גבי. הוא לא סתם בן אדם טוב. איזה סתם, הוא מפרפר אותנו, אני אומר לך, יש חושים, איציק, הוא מפרפר. גבי, אין לך כלום עליו. הוא בסדר. לא עושה כלום. תראה אותו, הוא מפרפר אותנו. טוב, גבי, אני חושב שאתה סתם. אני לא סתם. גבי, אתה סתם. אני לא סתם. גבי ואיציק, חשודים לעזוב. איציק, קוראים לנו איציק. איציק, בוא, איציק. אני בא, רגע, אני בא. תזיז את זה קצת. תראה. עכשיו שגבי הלך, ירד קצת המתח וזה. בוא נעשה איזה סקר קצר. מה סקר? אני אתחיל. איך היה השירות עד עכשיו, אחי? מה זה חיי השירות? אני ישבתי פה, אתם נפלתם עליי, וגבי הזה בכלל צריך ריטלין. מה זה, הוא מגיע לפה ומתחיל ככה לצעוק עליי זה... כן, זה היה גבי. איך אני הייתי? אז היית בסדר, אבל גם אתם הגעתם ביחד, מה זה אני... הגעתם ביחד, התחלתם להגיד לי, אתה איש רע, וזה, אולי נשים אותך בכלא, ואתה ממש מפחידים אותי, אני רק לא עשיתי שום דבר. איציק, הוא תוקף אותי, איציק, בוא כבר! אני הייתי בסדר, נכון? אז יש באפליקציה, באתר, יש כזה תחרות, השוטרים האהובים, כזה נותנים כזה נקודות לשוטרים. איציק! אני בא, תיתן לי 5 כוכבים. טוב, 5 כוכבים, אני בא. איציק! אני בא. מה זה 5 כוכבים? מה, כמו בית-מלון? דפוק זה, שלא ישמע אותי זה גם... אתה עוד פה? לך מפה כבר! לך! אני משוחרר? כן, משוחרר, לך. גבי, תפסתי אותו, גבי, בוא. אני בא. רגע, איציק, רגע. זה פעם ראשונה שלי. איזה יופי, וזה לשכת גיוס, איזה כיתה. זהו, עכשיו אני יכול להתגייס, להילחם, לעשות קרב
תגיד, גם אתה פה באת להתגייס? מה יש לך? מה אתה רוצה ממני? שחרר אותי. לא הצגתי את עצמי. שלום, אני מנואל דגול, ואני הגעתי לכאן מצרפת. לבוא פה להתגייס להילחם? אני באמצע משחק ואתה מפריע לי, תודה. טוב, כנראה, זה מוזר מאוד שקורה פה. אבל חשבתי לעצמכם פעם, איך זה הגיוני שכל הנוער ככה מגיע אחרי שיש מלחמה, איזה יופי זה. וואי. אני חושב אבל, אדוני, שהייתה פה חוסר הבנה, אני לא התכוונתי ככה לפנות אליך, הייתה חוסר הבנה, כן. לא הבנו. הבא בתור. כן, סע. לא. וואי, איזה תמונות פה, וואי, איזה יופי. היום שצריך משהו, אתה יכול לשבת. בסדר, תודה רבה לך. כן, בטח, אני מנואל דגול, ואני הגעתי מצרפת לעזור לאן שלי להילחם, מה צריך לעשות. הבנתי, שנייה. אתה הגעת מצרפת לעזור למדינה? כאילו, מה אתה קשור? אתה צרפתי, לא? לא ישראלי שבא להיות חלק מהעם שלו. מה זה צרפתי? כמה זה צרפתי? למה זה צרפתי? מה זה משנה בכלל? למה? איזה עם את? איזה עם אני? שנייה. אני חצי פולנית, חצי עיראקית, רבע צ'רקסית ושמינית גרוזינית, משם דרך אגב הזקן. אני לא מבין. את לא יהודייה? אבא שלך לא יהודי? יהודייה? בטח יהודייה, מה? הנה היה לי סבא בברזיל, היה לו כיפה גדולה, היה מתפלל איזה 5 תפילות ביום. מזל כבר, הלחצת אותי כבר. ברזיל וזה. אני בסדר, נו, את מברזיל, ואני מצרפת, ודווקא שניהם טובים בכדורגל, את יודעת? לא משנה. סבא שלי יהודי ואת יהודייה, ובאנו לפה להילחם ביחד. איזה קיבוץ גלויות, את רואה איזה יופי. אתה יהודי, אני לא סגורה על זה, אבל תכלס. למה באת? אני באתי לפה להילחם, לעזור למדינה שלי. טוב, תקשיב חמוד. באת יהודי והכל סבבה, אבל תכלס, אתה לא נמצא אצלי ברישומים, לא עשית מיונים, לא בדיקות, לא כל דבר שכל חייל עושה, כמה שנים לפני שהוא מגיע את הצעה. לא, זה לא בעיה, אני אעשה את הכל. רק תגייסי אותי ואני אעשה את הכל. מה חשבת, שאני הגעתי לכאן מצרפת? אני עשיתי את כל הקריירה, הייתי מורה ליוגה, השארתי שם אמא זקנה. מה, הכל הגעתי לכאן סתם, בשביל למכור פרחים בשוק פה, מה? מה? למכור פרחים בשוק? אתה רק מבלבל אותי. אני שנייה מתקשרת למפקד, חוזרת אליכם תשובה. שנייה אחת. טוב, בסדר, אני אחכה. שנייה אחת. איזה שיר יש לו בטלפון המפקד, זה מעניין. אלון, המפקד? אוי, מה גמרת עם הקפה? טוב, שנייה, אני מגיע. רק שאלה קטנה. יש פה איזה אחד, יצור, נפל עליי מחוץ, אתה יודע, מתלבש מוזר. מה מוזר? אני לא מוזר. שנייה, דפק טלפון, ודבר מוזר. מה, אני גם בשביל מדבר. אתה יודע, הוא רוצה להתגייס עכשיו במלחמה הנוכחית. נכון. חי בסרט. מה לעשות איתו? לא משחרר. מה אתה עשית? מה אני עשיתי איתו? מה מועיל? זה מה שאמרתי לו, אבל הוא מתעקש. הוא אמר משהו שהוא עזב את צרפת, קריירה, עבודה, רוצה למכור פרחים בשוק. מה הבנתי? הכל בשביל להילחם עכשיו. טוב. יש איזו קבוצה שאמורה להתחיל טירונות עוד שבוע. עשי לו איזה רישות, שלחי אותו לבדיקה אצל המשוגעת הזאת. טוב, מה, זאת שאוכלת את המוח? כן, זאת. סליחה, תשארי אותו לחופרת. נתח פה את המוטיבציה של הבחור. אם אותה הוא יצליח להרשים, אולי נעשה לו איזה פרוטקציה ככה. טוב, אם ככה אתה אומר, בסדר. טוב, חשבתי פעם, אז אם מגיד שזה לאכול מוח. רגע. מה עכשיו? מה עם הקפה? שנייה, אני גומרת עם העצור. זריז. טוב, תקשיב, חמוד, יש לך פה נס, משהו מדהים. המפקד אמר, יש פה איזה אחת פסיכית, אתה רוצה את המיונים, ואז אחר כך חודשיים בעזרת השם אתה בח'אן יונס. די, איזה יופי! אלוקים מדהים! מדהים. איזה יופי, עכשיו אני... ביי. בטח, ברוך שפטרנו, בטח. מה עושים ממך? ביי, ברוך שפטרנו. איפה אני הולך עכשיו להגיע? פה לימינה יש כאן את ה... היא נחמדה זאת? אתה תזהה אותה מקילומטרים. טוב, אוי, שלום. שלום. פה עושים רעיונות לצה"ל? כן, פה, וואו. פה? כן, איזה זכות יש לי לפגוש עוד אזרח שמוכן לפתור את החיים שלו למען המדינה. כן, בטח. אני יכול לשבת? כן, ודאי, קצת נדחפתי, לא שמתי לב שאתה אומר. מי קצת נשרף, אבל לא משנה. כן. טוב, אז איך קוראים לך? אני קוראים לי מנואל דגול. וואו, איזה שם יפה. אתה מרגיש שהוא תואם לכוחות הנפש שלך ומשפיע עליהם בהופעתם לחיי היום-יום? כן, בטח. אוקיי. אמרת שהגעת בצרפת. באיזה עיר? עובד.
אני בהתחלה הייתי גר בפריז, ואז אני עברתי למרווה, כי היה שם הדירה, אתה יודע, יותר בזול. אבל בסדר, אני מאוד אוהב במרווה, בקהילה שם. והרגשת שהקהילה דחפה אותך למקסם את היכולות והכישרונות הטמונים בך? כן, כן. אני מאוד אוהב את הקהילה שם, היא מאוד עוזרת לנו. גם אמא שלי עברה איתנו ביחד, את יודעת, בפריז למרווה. העבודה קצת היה קשה, מה? זה אחרי זה. אוקיי. במה עסקת לפני שעלית לארץ? אני מורה ליוגה. וואו, כן. כן. אוקיי, והרגשת שהעבודה היא תרמה ככה והעצימה את הכוחות, הנפש שלך, ופרטה לנפשך? לא, אני לא מלמד בזוגות את היוגה, אני מלמד לבד. כל שיעור אני עושה לבד את היוגה, לא בזוגות. למה זוגות? למה שנעשה בזוגות? זה קשה להבין בזוגות, כן. אוקיי. האם אתה הרגשת שהעבודה היא פתחה לך תואר למרחבי חיים חדשים ומרעננים? לא. כן, לא, צוהר. לא, אני לא אוהב צוהר. טוב. עכשיו נעבור לחלק הנפשי ומצבי רוח. בטח, אני אלוף בנפש וזה. האם לעתים קרובות אתה חש בדידות, דיכאון, עצבות, ייאוש, תסכול, חוסר מנוחה נפשית? בדידות אני הבנתי לכל, אבל לא, ברור שלא. לפי ההקשר אני מבין שלא, ממש לא. אוקיי. האם חשת משבר נפשי או קושי חברתי במהלך הילדות או בגיל ההתבגרות? יש כאלו באירופה, אני שמעתי, אבל בצרפת אין דברים כאלו. אנחנו אף פעם, אנחנו כולם חברים מצרפת. את יודעת, כל מקום שאני הולך בפריז, הערוץ שזה יהיה גדולה מאוד, כולם מכירים אותי. וואו. זה מנואל, הוא מורה ליוגה, גדול, מפורסם. וואו, איזה יופי. אז טוב, צרפת. בטח היה לי טוב בצרפת, אני מאוד אוהב. כן, אמרתי לך, אני כל מקום שלא. וואו, אז למה בעצם עלית לארץ? אני באתי פה להילחם, לעזור לעם שלי. וואו, היה לך עבודה טובה וקהילה חמה ותומכת, ועזבת הכל רק בשביל להגיע לעזור במלחמה. כן, אני לא מבין למה זה רק, אבל... וואו, זה מה שכל יהודי צריך. זה פשוט מדהים אותי. אז ככל הנראה תוכל להצטרף לשורות צה"ל. איזה יופי, תודה רבה לך. איפה אנחנו נלחמים? אתם נשקים, מה את נותנת לי או ש... רגע, אנחנו... בגדים אני גם צריך. כן, אנחנו עכשיו נעשה בדיקה של איזה תפקיד נשבץ אותך בצה"ל, אוקיי? איזה תפקיד היית רוצה להיות בצה"ל? יש חיל חינוך, חיל רפואה, חיל הנדסה, חיל מודיעין? אני רוצה קרבי. קרבי. קרבי, לא משנה לי מה קרבי, אבל אני רוצה להרגיש שאני נלחם בחיילים ובאויבים שלנו. לעזור, אתה יודע, להציל את המשך. וואו. אוקיי, אז אני רק רוצה לעשות מבחן קטן שיבדוק את התפקוד שלך בשעת לחץ, זה מאוד הכרחי ללוחם קרבי. בסדר, אני אשאל שאלות, יאללה, התחלנו. לענות במהירות, בסדר? התחלנו. אוקיי. בן כמה אתה? 32. מה שמות ההורים שלך? ורדי ויוסה. כמה אחים יש לך? 2. באיזה שעה אתה קם בבוקר? 7:15. מה אחרי ההוראה לך? גרמה לשלום צרפתי. אם היית חיה, איזה צבע היית מ-1 עד 10? צהוב? מה מספרים? מה זה קשור לזה? מה התחביב שלך? יוגה. מאכל אהוב? קורנפלקס. ערך חשוב בעיניך? אחריות. למה עלית לארץ? כי באתי פה להילחם. מה... כי אני יהודי, כבר הסברתי לך, זה אותו שאלה כל הזמן. סליחה, מה די צעקות? וואי, צור עוד עדיין פה, הקפה, יום. היית, תקשיב, יש פה יצור בפנים, אתה נפטר. סבבה. אני מבינה שאתה קצת נפטר, כן. אם זה בסדר, אתה יכול להיות רגוע. נראה לי כרגע סיימנו את הבדיקות, כן? אני יכול להילחם עכשיו. אני צריכה לעשות כמה בירורים. כן, אתה תחכה כמה דקות בחוץ, אני עוד כמה דקות אקרא לך. אני אחכה פה, זה בסדר. כן. תודה רבה לך. נעים מאוד, כן. אבא, הקלה שלי, איזה קטן. המזוודות פה בישראל, אתם לא מבינים, הכל הלפני קומה, מה זה? שלום, המפקד. נשאר מקום בגיוס האחרון. פשוט יש פה מלש"ב שאתם חייבים להכניס אותו לטירונות. איזה, זה אלפתי? כן, שמעתי עליו. בטוחה שהוא שווה את זה? יש לי מקום אחרון. המקום האחרון, הוא פשוט ממש, אתם חייבים להכניס אותו, הוא הגיע במיוחד והוא מלא מוטיבציה, חדור מטרה, תאמין לי, אתה לא תתחרט על זה. הבנתי, לאחריותך, כן? כן, תאמין לי עליי, בדיקות שלי, אתה יודע, אפשר לסמוך עליהם. כן, טוב. טוב, אז אני אומרת לו, בסדר? בטח.
טל, איך קוראים לה? המפקד, אורטל. כן, טוב, קפה, כן? אוי, טוב. שתיים קפה, זה בסדר, זה אריז, לא יודע. כן, אני מכירה. זה אריז, זה אריז. מנואל? אז אני מנואל, כן? אני יכול להיכנס, כן. כן. כל פעם מתוודה, טוב. אז אני הגעתי פשוט משדה תעופה, אני אמרתי, עד שאני אלך למלון, וזה, עד שאני מדי פעם במלון גם מעכבים אותך, אומרים לך, בוא תאכל ארוחת ערב, בוא תראה סרט, יש לנו היום פעילות מיוחדת במלון, ואני לא נעים לי להגיד להם לא, כי הם השקיעו וזה, את יודעת, אז אני באתי מיד לפני המלון. טוב. אז לאחר בירור קצר נקבע שאתה כשיר להיות לוחם קרבי מבחינה נפשית. איזה יופי, אני מתרגש, איזה יופי. עכשיו, את הנשק אפשר לעשות? לא, עכשיו יש בדיקות רפואיות. אתה צריך ללכת לבדוק אם אתה תוכל להיות חייל מבחינה גופנית ורפואית. זה אפשר לוותר על זה, אני בריא, אני בסדר. זה הנהלים של צה"ל. מה אכפת לי? פה בדיקות מצד שמאל. עכשיו אתה יכול ללכת לגשת על הבדיקות עכשיו, בסדר, מצד שמאל, כן, פה. מה, פה? כן, פה. בחדר שלה הזאת מקודם, אני לא מחבב אותה, אפשר לומר. לא, זה מישהו אחר עכשיו. כן, הוא נחמד, בסדר, הם החליפו בחדרים האלה, התבלבלתי. לא משנה, תודה רבה לך. כן. שלום, עידן, איזה יופי. אין לי עין אבל, זה מוזר. אתה פה עושים בדיקות רפואיות? כן, זה פה, אתה רוצה לתאם מישהו בדיקות או שאתה באת להיבדק? מה? לא לתאם, למה לתאם? אני פה לבד, ברור. מה חשבתי לתאם? לא יודע, אתה לא כל כך אחד נראה שהולך לקבל תפקיד קרבי בצה"ל, אבל... טוב, איך אמר ביאליק? איך אמר ביאליק? גם נראה בעיניים, המכשיר יראה בפנים. אז יופי, כן, בטח, ביאליק. טוב, אז... יש לי ספר שלו, אולי, לא יודע. טוב, תעמוד פה. אני עומד פה. תעמוד פה על זה. זה מפנה יותר בסדר, זה לא זז, נכון? אתה בוא לגובה? כן. הבא יש רק 1.70 מטר, אני כמו עכשיו... טוב, תראה לי גב זקוף. יופי, אני בשם, 1.72 מטר. 72? אז נגיד, בסדר. 72 זה מספר טוב, זה יודע כן, מי שמבין במספרים אז הוא יודע שמספר טוב. טוב, עכשיו נעשה בדיקת ראייה. בדיקת ראייה בטח, בסדר? אני רוצה לראות. איזה מספר אתה רואה פה? זה 3. יפה. 15. זה? רגע. לא לזוז, אתה עומד במקום ולא מתקרב. זה קשה שם, זה המספרים קטנים. כן, זה הבדיקה, אני מצטער. מה מצטער? זה המספר קטן, אני אומר לך, אני לא רואה מרחוק ככה. לא, תנסה, זה הבדיקה. 11. לא, לא טוב. 18? לא, לא טוב. הרופא, אבל זה קצת לא פייר מה שאתה עושה לי. לא, אני מצטער, ככה זה. אתה בחרת את המספרים הכי קטנים, בשורה הכי גדול. זה כדי לבדוק אם אתה רואה מרחוק. מה נגיד לך, זה לא נעים, אבל בסדר? טוב, עכשיו נבדוק את היקף הבטן שלך. בסדר. כיף בטן. ידיים. זה בסדר. כן. וואו, אוכלים שם טוב בצרפת, בטח אוכלים טוב, אתה יודע איזה טוב. וואו, איך אומרים? אתה קצת מלא. כן, בטח קצת מלא. מה זה מלא? מה זה אומר שאני מלא? זה אומר שביחד עם זה שאתה לא רואה טוב וקצת מלא, אתה לא יכול לקבל תפקיד קרבי בצה"ל. מה לא יכול? מה שאני יכול, אבל איך לא יכול? תקשיב, אתה לא יכול לעשות לי ככה. אתה תוריד כמה סנטימטר, מה זה משנה? לא, זה לא משנה, הפרופיל שלך ממש נמוך. מה, כמה הפרופיל שלי? כמה צריך? מה... הפרופיל שלך כרגע 64 וצריך מינימום 82. מה, ואתה לא יכול לשים לי ככה בפרופיל? לא, מצטער, ככה זה. אבל זה טוב, זה כל טוב. יש חוקים. יש לי רעיון. מה? יש לי רעיון. אדוני, הרופא, בבקשה, אני שנייה יוצא החוצה. לא, אבל למה? בבקשה, מה אכפת לך רגע? אני עושה טובה לבן אדם. שנייה, אני חוזר. אדון רופא, כן. אתה יכול אולי לבדוק שוב פעם את הבטני בבטן? שוב פעם. לא,
לא הבנתי, בדקנו בשביל מה זה יעזור. לא יודע מה, אולי התבלבלת, אני לא יודע. טוב, אני אבדוק, אבל מוזר. תבדוק רגע, מה אכפת לך, איזה קטע. נו, כמה? יש אני לך. מה הולך פה? רגע, תראה לי, איך זה קרה? אני לא יודע. אולי אתה התבלבלת כשבדקתי אותי קודם? אתה יודע, זה אומר שזה בכלל לא נעים לי גם. מוזר, אני לא יודע, זה אף פעם לא קרה לי, רגע. עשיתי עוגמת בטן על הבדיקת הראשונה. זה לא נעים לי בכלל. טוב, סליחה, אני מצטער מאוד, אני אעדכן את זה. כן, תדע, אני אשמח באמת שתעדכן את זה. מוזר, לא מצליח להבין איך זה קרה. יכול עכשיו להיות חייל, נכון? אחד יולי. כן, בסדר, אז אני אעלה לך את הפרופיל. שנייה. תודה רבה. אני אתאם את זה. הייתם, אפשר לפתור בעיות, אני צריך להתרגז כל פעם. גם קינקפי עשו לי קודם. מצטער, אני ממש מתנצל, לא ברור לי איך זה קרה. טוב, רק תחתום לי פה, בסדר? באמת יש לך הרבה על מה להתנצל, אני מוכרח לומר. יש פה... איפה אני חותם? הנה, כאן. אני יכול לקשקש באמת, כן? כן, זה עובד, תחתום, אני צריך חתימה. לא, אדוני, זה לא ציור, זה חתימה. טוב, בסדר, פשוט יש פה הרבה לבן, צריך למלא. אמרתי לך לחתום. מה במשבצת או משחקים כאלה. כן, בסדר גמור. בצרפת יש משחקים מאוד יפים, אתה יודע? טוב, יפה. אני בסנוקר. בסדר גמור. בטח, אני טוב בסנוקר. יפה מאוד. טוב, שיהיה לך יום טוב, אדוני. מה יום טוב? איפה אני נלחם? לא, אתה תלך הביתה ויקראו לך כבר. מה, למלון ומשם יקראו? כן, לך למלון שלך, בשבוע הקרוב יקראו לך לטירונות. תודה רבה. מרסי בוקו. יפה דקווה. סבתא אלברשטאט, ברוכה הבאה, כן, לאירוע שלנו, אנחנו מאוד... מרסי בוקו? היא אמורה לענות משהו, לא נורא, איזה קטע. זה רחוק המחנה הזה? וואי. אבל יפה פה סך הכל, יפה פה, כן. מה זה? מה אתה עושה פה? אין ביקורי הורים עכשיו. לא, אני לא ביקורי הורים, אני הגעתי לפה להתגייס. אתה להתגייס? כן. יש לנו 130% גיוס, מי צריך אותך? מי הביא אותך לפה? לא, יש פה אי הבנה. אני הגעתי מצרפת, אני באתי לפה להתגייס, להילחם פה במלחמה. בדיוק, מצרפת? אתה בקושי יודע לדבר עברית, איך הגעת לפה? לכאן אמרו לי להגיע, אני עשיתי כל מה שצריך בלשכה שם, ואמרו לי להגיע לפה, היום רביעי, לא? אתה בטוח? כן, זה מה שאמרו לי. טוב, אם אין ברירה, בוא תעלה על מדים, בוא נראה מה אתה שווה. טוב, בסדר. תגיד, אתה מפקד פה? כן. המפקד, אני אעשה כל מה שאני יכול ואני אהיה חייל טוב, כשהמפקד ידע. טוב, בוא נראה. ברוכים הבאים לשבוע הטירונות. אנחנו השבוע מתחילים באימון אינטנסיבי, מובן? כן, המפקד. יופי. עכשיו כולם מקשיבים, אנחנו מתחילים ריצות. מתחילים בריצת 100 מטר. כולם פתחו שעונים. 30 שניות, כולם פה בחזרה. כל הכבוד לראשונים, תסתדרו בחזרה בחץ. מה קרה? אתה מגיע רק עכשיו. תחזור, תעמוד במקום. אנחנו מתחילים עכשיו זחילות, כולם נשכב. זחילות של 50 מטר, יש לכם 3 דקות. 2, 3, צא! זה מעייף כל האימונים האלו, זה גמר אותי. אני חייב אולי להתאמן בלילה, שאני אהיה יותר טוב. רק שהחבר'ה לא ישמעו אותי. טוב, אני אתאמן בלילה באמת,
וואי וואי וואי. 3 סיבובים. זה מאוד מעייף אותי. יאללה. נניח חצי דקה, לעשות סיבוב וזהו, ללכת לישון. מחר היום השני של האימונים. יאללה, בסדר. ברוכים הבאים ליום השני של השבוע שטח. אנחנו מתחילים את סדר היום כמו אתמול, ריצות ואז חילות. נעשה בהמשך היום גם מטווחים. זהו, מתחילים ריצות. תסתדרו בשורה. תלכו שעון. 2, 3, זהו! עכשיו אנחנו עושים תחילות, כמו אתמול ברבק, כולם בגב, יאללה, רדו לרצפה עוד פעם 50 מטר, 2.5 דקות. 2, 3, צא! כל הכבוד מנואל, יאללה, כולם כמוהו, יאללה, מהר! נופל! 25, 26, 27, 28, 29, 30! 31, 32, 33, לא משנה. לא. מנואל. שאני מפקד. כל הכבוד על היום, לא ציפיתי. ככה. השתפרת מאוד. כן, תודה. תודה. תמשיך ככה. תודה. תודה רבה, מפקד. כבר מגיע עם האוכל. אני רעב, עוד רגע נדבקת לי הבטן לגן. וואלה, אתה נראה לי יש לך עוד איזה 352 ארוחות עד זה יקרה. יש מצב. טוב, הנה, הטבח מגיע. זכותו תגן עליהם. א' בייס ג' דונר. מה נראה לכם? כולה אופן, מה קרה? לא, כדאי להקשיב למפקד על זה. אומרים עליו, היה איזה אחד שלא הקשיב לו, אף אחד לא יודע איפה הוא היה. איפה אתה? נעלם? איזה פחד. כל הכבוד לחיילים האמיצים שלנו, הבאנו לכם פסטרמות אדומות ישר מהישיבה במגדל העמק, תיאבון. כזה עם הקרנצ'ים בפנים? אוי, באמת, משה, אתה יודע שבשביל הפסטרמות שלך אתה רשום את ציפורניים מתרנגולים מסוימים. אשכרה, זה זה? אכלתי ציפורניים. אוי, אל תשע שירותים עם כימי, כן? לא באמת. המצב שלנו טוב, תחשבו על החטופים המסכנים. אותו יאללה, שתקו אותו לאכול בשקט. מה השם שלך אמרנו? אני מנואל. מנוקל. עמי! לא, מני! לא, מנואל. נו, אז מה הביא אותך הלום אל ארץ אשר עיני השם אלוקיך בה? אני באתי להציל את העם שלי, להילחם. עם כושר כמו שאחד פעל שמישהו יוציא את הגוף שלך בסוף הטירונות הזאת. לא באתי. אוי, משה, עם רמת משכל כמו שלך, בוא נראה להיכן תגיע. יאללה, חבר'ה, תסיימו פה, יאללה, צריך לשטוף כיוון היום. כן, תאכלו, למה אם לא תאכלו לא תגדלו. אני אומר לכם, בסוף המלחמה צריך להעניש את כל מי שגרר אותנו למלחמה הזאת. הוא צודק ב100%, צריך להעניש את כל מי שגרר אותנו למלחמה הזאת, כל האחים לנשק, והכוח קפלן וזה, כן? כולם אמרו אותנו לסרבנות, זה מלחמה.
מי דיבר עליהם? אני התכוונתי לממשלה ההזויה, המשיחית והפנאטית הזאת. יש לי רק דבר אחד לומר לכם. בושה, בושה, בושה. כן, וזה הכל בגלל הפוסט-מודרנה, מוריי ורבותיי. הוא הורג אותי. שם ברור כולם שאני והוא לא מאותה דת. אחי, כפרה, מה יש לך, אחי? יש לנו את ביבי. שחרר כבר את ביבי, הוא הראש, הוא אשם. עוד מעט תגידו שגם בן גוריון אשם. חלילה, חלילה. בן גוריון הוא יסוד כיסא השם בעולם. אולי הוא בית הכיסא. קיצר, אני לא מבין באמת איך אתם נוגעים עם המכירות שלכם. מה גישה להפגין עכשיו גם באמצע המלחמה? אתם פשוט חבורה של הזויים. כן, וכתוב במקורות, ביבי הוא אישר זבולון, זבולון הוא בכלל היה בהודעיה, הוא לא עסק בהנהגה הכללית של האומה הישראלית. אתה יכול להפסיק לדבר בזמנך הפנוי. אתה יכול להפסיק לצחוק בזמנך הפנוי. מה אתה סך? אתה רוצה להשאיר את החטופים המסכנים בשבי? הם ינמקו. ומה עדיף, שנשחרר אותם תמורת מחבלים? זה שווה את זה. נו, כתוב בגמרא שמה הדבר ספק הרב נחמת. כן, כן, מה שכתוב בגמרא, ובא מציע דף כ"ח עמוד ב' בשורות הרחבות, ומסנן. תגיע לפאנץ'? בואי חזי דדה מחסום הכסף. כן, זה. אתם משוגעים לגמרי, אתם מחריבים את היקום. מה זה יקום? מה, אתה משובש לגמרי? אתה לא יודע מה זה יקום? זה איפה שביל החלל שם. חלב, חלב. מה חלב? חלב רק אצלי במקרר. וואי, אחי, כפרה, לכו לחו"ל, תעשו כסף, תתקעו שם, תשחררו אותנו, אכלתם את הראש. המדינה היא שלנו, אנחנו הקמנו, אנחנו בנינו, היא שלנו. זה בדיוק, אתם הקמתם ובניתם גוף נפלא. אנחנו בעזרת השם נכניס את הנשמה. נשמת האומה המתנוצצת בפתח גיא בן הינום. עליו השלום. מה מצחיק? משיחיים משוגעים. המדינה הזאת שלנו. אתם הולכים ומתבעטים וטוב שכך. אתם, אנחנו, כולנו יהודים, ביחד ננצח, לא? לא. ביחד ננצח. אמרתי לך שאתה לא מבין פה שום דבר. כן, מנואל, אתה כזה תמים. תראה, אתה לא מבין מה הולך פה. יש רוע בעולם. קורא לנו רעים שאני אבין רק. אתה הורס את החינוך פשוט. מנואל, אתה חדש פה, אני אתחיל להסביר לך. לא, אני אסביר לו. אתה תצא פה החוצה, יאכלו אותך בלי מלח. פה זה לא כמו שם. כן, פה יש אותנו. אני רק רוצה להיות טוב. זה חלשים. תשמע, אחי, נראה לי לא מחובר לחשמל ולתקע והשתיקה, אחי, אתה לא יודע מה הולך, לא יודע מאיפה הגעת, אחי. בוא. צרפת. צרפת בדיוק. הוא נראה לי עוד לא נחת מהמטוס שהוא ענה לה. תלחת חביבי, תלחת. לפי המציאות, דורנו דור נפלא. אבל הפוסט-מודרנה הורס את הכל, מוריי ורבותיי. עוד פעם הפוסט-אפקטה שלך, תשחרר אותה. הרב נחמקה. נחמקה. הרב נחמקה. הרב הגאון. הרב הגאון, הרב נחמקה. שיערוך. אני לא מבין, מה, אתה חושב שאנחנו צריכים להיות מאוחדים בעם שלנו? די, אתה ודאי צודק. אבל בפרט זה לא כל כך פשוט, אומנם נשמה אחת, אבל גופים מפולגים. לפעמים לא ממש מרגישים קשורים, לפעמים מרגישים ממש לא קשורים. מה קורה פה? אלוקים אדירים. כולנו אחים, היהודים, חברים כולם. ברוך הבא לישראל, חביבי. טוב, חבר'ה, בואו תקבלו פה, יאללה, למיטות. כן, שם דיונג אפשר לומר. כן, תשנו נגד איזה גזרה. נו, מי שוטף לנו את הכלים ככה? נראה לי מנואל, לא, הוא בא לעזור. מי בעד? לא, מה פתאום, אני לא יכול לשטוף גנים. אני לא יודע לשטוף גנים. תשטוף. בצרפת אני פשוט לא הייתי שוטף את הכלים. היה מדיח. טוב, האבנים אין אף אחד שישטוף, אז אני אשטוף את הכלים. ככה אני אוהב אותך. איך אומרים אצלנו? נעשה ונשמע. בטח, נעשה ונשמע. אם אתה כבר בעמדה הזאת, אולי תשטוף את הסרצ'ות משבוע שעבר. זו זכות גדולה, זכות גדולה. הזכויות זה טוב, זכויות זה טוב, נכון? זה מצוין זכויות, בטח. טוב, לילה טוב, לא? לילה טוב. לילה טוב. בונבי. וואלה, שמעת איך הכניס בנו? אחי, למה אתה גס? לא, לילה טוב, התכוונתי לילה טוב. אז תגיד לילה טוב. אתם יודעים, בצרפתית, אז לילה טוב, לא אומרים נכון. אז אני התבלבלתי, כי אני הייתי בצרפת פעם, אז קורא לי מדי פעם.
בוא'נה, תראו את המדים שלי. אני לא יכול לעזוב אותם, זה טקטי. וואו, הרגת אותי. אתה חי בסרט, אתה יודע שכל אחד מקבל כאלה במלחמה הזאת. לא, לי יש גם ציצית טקטית, כיפה טקטית. אוי אוי אוי, זה טקטי. מה בדיוק טקטי בכיפה הזאת? יש לה, היא מכסה את האוזניים, יש לה כריות בקרחת, ויש בחור בטח, בטח, נו, די, תהיה בשקט, תן לנו. וואלה, המנוהל הזה, סוף סוף הוא הלך קצת, יש קצת שקט. הלך לשטוף כלים. כן, הוא לא בסדר במוח. מנואל, באמת, המספר ה-IQ שלך יותר נמוך מים המלח. איזה, אני הרבה יותר חכם ממנו, אני כמו אסטן, תראה. לא, אני מנואל, באתי להציל עם שלי, כולנו אחים, אני ילדה קטנה שבוכה כי אינה חברים. וואי, תשמע, אני מרחם עליו, הוא מסכן, למה לא תקעו אותו באיזה מברה של צרפתים ואני לא יודע איפה? אני אסביר לך למה, כי אני מנואל, אני באתי מצרפת, באתי להציל עם שלי, צריך להיות בצבא, ואני אהבתי בצרפת קורסון, והיום אני שוטף כלים. איזה גיטה! גם אני בדיוק עכשיו בזה מלשטוף כלים. לא, הוא חיכה אותך. משה. טוב, תקשיבו, יש לי פה את המפגשת שיניים שלי מצרפת, איפה אני יכול לשים אותה אולי? תשמע, אחי, נראה לי אתה יכול לשים את זה בכל מקום חוץ מהמיטה של משה. כן, אתה מסתכל מקימה באמצע הלילה סחוט, עם בעיצה בצורת וי על המוח. איזה פחד, כי תיקח בו, לא, זה רק אם תתעסק עם מושי. כן, כי אם תתעסק איתי... ואיתי, עזוב, שמור את הדברים שלך אצלך, שלא תצטרך לטוס צרפת לחפש אותם. תודה רבה. טוב, להמשך אורות הפעלה, תפנה למשה, הוא כבר יסביר. מה, התקעת אותי, מה אני אגיד לו עכשיו? בוא אחי, אני אסביר לך. סתום את הפה שלך וקח ממך, כיוונת? לא, פתאום. מה לא? אתה... תן לי. אחי, בוא אני אסביר לך כמה נקודות, אתה לא כל כך יודע מה הולך. אסביר לך. אתה חושב שאתה חלק מאיתנו, ואתה לא חלק מאיתנו. אתה צרפתי, לא ישראלי. כולנו יהודים, מה זה משנה? אחי, זה לא אומר שאתה רוצה להיות גיבור. אחי, ובוא, כפרה, אני רוצה שתהיה חלק מאיתנו, אחי, חלק מהעם. אבל אחי, פה זה לא דיסני, לא צריך פה איזה גיבור מהסרטים. שומו שמיים. אני לא התכוונתי להכניס, אני... בסדר, הכנסת. אתה באת לאזור, אנחנו יש לנו שמירה, בוא נשלב את זה, אתה תלך לעשות שמירה, אנחנו נלך לישון, היה טוב? יהיה פה שקט. אבל אני שמעתי גם אתמול. נו. אתה איש כל כך אידאי. מדהים. ואתה אמר לחיה? לא, כל אחד והידיעה שלו, אני זקוק למעט מנוחה עכשיו. רב גדול. בסדר. אתה זקוק למעט מנוחה, ומנואל... היי ממא יקרה, מה שלומכם שמה בצרפת? אני מקווה לי טוב. עליתי לישראל, לארץ שלנו, כדי לעזור לעם שלנו במלחמה, להציל אותם מיד כל מי ששונאים אותם. ואני לא ידעתי לאן אני נכנסתי. מאוד מוזר לי פה ואני מבולבל. כל מקום שאני מגיע, אז זה נראה כאילו לא רוצים אותי. כאילו אני מפריע להם, או כאילו אני פגעתי בהם. ואת יודעת מאמה, אני רק רוצה לעזור. כל פעם שאני אומר להם את זה, זה לא עוזר. להפך, הם צוחקים עליי יותר, מזלזלים בי יותר. ובכלל כל מה שחשבתי שלא יעשו לי בחיים פה, אז הם עשו לי פה. היום היינו בארוחת ערב ביחד. והיה נראה כאילו אנחנו לא שייכים לאותו עם. כל אחד צעק את דעתו, וזה לא היה נראה כאילו הם מחוברים אחד לשני, או קשורים. אני זוכר מאמה את כל התיאורים שלך על היהודים בארץ הקודש, על האהבה ביניהם, על האחווה ועל הקשר המיוחד שלהם. ואמרתי להם את זה שכולנו אותו עם, וכולנו יהודים. ואנחנו צריכים להיות באחדות כולם. וזה היה נראה כאילו הם לא מאמינים בזה בכלל. הם לא הקשיבו לי. פתאום הפכתי להיות המרכז, כאילו אני אומר דברים לא טובים. וכולם כעסו עליי. זה אפילו קצת הרגיש לי שאני יותר צרפתי מיהודי.
ואולי אפילו קצת לא יהודי. מאוד קשה לי פה עם זה. וחוץ מזה, אני מרגיש חדש ולא קשר כל כך. וגם הם אומרים לי את זה כל הזמן. הם אפילו אמרו לי שאולי כדאי שאני אחזור לצרפת כי פה לא יהיו לי חברים. כי אני צרפתי ולא ישראלי בכלל. אני מקווה שאיתכם הכל בסדר שם בצרפת. אני מקווה להמשיך להיות חזק. בסוף, אני יודע בעומק של הלב שלי שאני יהודי. ומה שאני עושה פה זה מה שצריך. ושזה מה שנדרש מיהודי בזמנים כאלה. לשאת בעול עם העם שלו. לא לברוח מהחיים של כל יהודי על כל העם שלו. אני מתפלל אמא ומקווה ביחד איתך שבסוף אנחנו ננצח. אוהב ומתגעגע מישראל, מנואל. שיעמום המחץ, מה אני אגיד לך? כל בוקר אותו שיעמום, אותו שיעמום. יואו, רגע, שכחנו משהו, צורי. ננל, איפה הנשק? אופק, לאן אתה הולך? רגע, שנייה אני חוזר. צריך לעשות קפה. לאן אתה הולך? לאן הלכת? בוא. מה הלחץ שלך? אנחנו בנחת. מה יקרה? יש לך סיור, אף אחד צריך לא רואה להיכנס שאנחנו לסיור. הולכים באמצע. אף אחד לא רואה. מה אתה כזה זה? וואי. אבל בכל זאת ראית, עליי סומכים עליך לא. הנשק אצלי, אתה בלי כלום. מה אכפת לי, אחי? נראה לך שכוח להיסחף עם הדבר הזה? מה זה להצטחק? שמע גבר, אנחנו במלחמה. אם יגיע מחבלים, מה תעשה? בסדר, אחי. בידיים אני משסע אותם. ואם הם יהיו הרבה? אחי, עושים הקפצת חמשושית, כל אחד מוציא לדרמן דוקר, אחי, ניצחנו. וואלה, אתה גמור, אחי. מה זה לדרמן של חמשושים? אתה לא איתנו. יש להם RPG. אז כל אחד מוציא ווינצ'ב, אחי, מנשפים אותם. וואי, אחי, אתה חי בסרט. אתה חושב אתה איזה דוד הגיבור, שמשון המלך, משהו. מה, אופק, יש שם מחבלים, אופק. בוא נעלה עליהם. אני לא אעשה אותם, אני אומר. פוסטי אני לא אעשה אותם. פוסט. הם באים. Bow to the king.
from the Ramadan. You black to come to the big fucking Ramadan. I'm blessed the Mount Connery to fun. The rhythm black for the Ramadan. כולנו פה? אני יודע... זה בסדר האופן, מה אתה אומר, מה הצפי שלי לשחרור? בסדר, טוב, נכון, אני אסביר מה קרה שאנחנו הולכים אז מנואל היה בקרב בעזה, הוא קפץ על רימון, פתח נוספים, שורש כף היד, זה הכי רציני, עבר שעשה שם ניתוח ובאמת גם היה לו עושים ברגל, עבר ניתוח קטן מנואל, עוד חודש השתקמות, משהו כזה, ואתה תהיה בסדר. תודה רבה. תגיד, מנואל, החברים שלך מהצבא פה בחוץ, אתה מתאים לך שיכנסו עכשיו? חברים, לנו שיהיה חברים. תחשוב, זה החברים שאתה מסרת את הנפש בשבילם, אתה קפצת על העמון בשבילם, תחשוב כמה הם מעריכים אותך עכשיו. אני לא חושב שהם יודעים להרכב דברים. לא, מה, בטח שמעריכים אותך, אתה יודע איזה מסע צילי אתה עשית, בטח שמעריכים אותך. אני אראה. מתאים לך שיכנסו, זה בסדר? תגיד להם שעוד כמה דקות אני אתרגם ויכנסו. בסדר. 5 דקות זה תוכלים להיכנס. הרב אמורני! נחמקה. הרב חמורני! אני רוצה. ודאי. זה ברור, סוגיית הליברליזם, אבל לא מדברי הרב בדר היקר. וואי, חפרתי מהמקורות שלך, רבנו. הלו, תכבד את הרב, הבאנו אותו מרחוק. רבני הידברות זה. וואלה, אני יותר התכוונתי לאיך שדיברנו עם מנואל, זה היה מגעיל. כן, גם הפסטרמות. כן, היה כאן משהו מטורף. תסתכל על הבן אדם הזה קצת יותר לבפנים. כן, משה, באמת לא היה כל כך מתאים, הקטע עם השחת שיניים. לא, והסרצ'ון שדפקת אותו לשטוף זה היה מאוד מתאים. לא, אני רק רציתי לזכות. מה אתה מבלבל את השכל רק? הלו, אמרתי לך לדבר יפה לרב, אבל באמת, ממש דפקת אותו, לא יפה. אני חושב שכל אחד היה לו בסדר במקום שלו, נכון? כל אחד ייקח על עצמו אחריות. אבל משה באמת, אתה לא היית בסדר. מה אני? שחרר, סתם נפלת עליי היום.
אני לא ככה חוץ, אני הייתי קצת לא בסדר, שדיברתי לה, באמת לא היה יפה, אתם צודקים. וואלה, גם אני לא הייתי 100%, וואלה, בסוף הוא הוציא לנו את החיים. הוא באמת בא לעזור, זה שאנחנו לא בראש של המסירות נפש שלו, זה בעיה שלנו. כן, באמת הצינות שלנו לא הייתה במקום. אני מההתחלה אמרתי שהוא איש די. טוב, עכשיו כשאני חושב, קצת דיברתי גבוה, והוא ממש בפועל מסר עלינו את הנפש. כן, אם לא היה מעיף ככה את הרימון, היינו עכשיו בצד מאוזן. תזכרו מה הוא אמר לנו, עזב את צרפת, עזב משפחה, קריירה, הכל, בא להילחם איתנו פה בארץ. כן, כל כך הזוי. הוא בא כי הוא חשב שזה מה שנכון לעשות. כן, זה פשוט מסירות נפש אינסופית על החברים שלו, שהוא לא מכיר בכלל, גרים רחוק מהמקום שלו. זה לא נורמלי, ועוד יותר לא נורמלי שאיך התייחס לבן אדם כזה ענק. אבל אל תעצבו, אחיי היקרים. יש סליחה ותשובה בעולם, אנחנו נבקש, נתחנן, ניפול על רגליו. טוב, קצת נשרפתי. אבל בינינו משה, תכלס, אתה היית הכי לא בסדר. מה אני? אתה לא בבסיס. טוב, כבר 5 דקות, כנס. נכנס... כנס לפני. נסת בסייח של הרב. נסת חשוב. שלום. שלום עליך, רבי מנוקד, נו, מה שלומך? הרופא אמר שנכנסו כמה רסיסים ביד וברגל, ועוד בערך חודש אני משתחרר. בחוץ, חשבנו, אמרנו, אמר לך, כן, חשבנו כאילו להגיד לך על כל באמת כאילו מה אני אגיד? הרב תגיד משהו, הרב. לא, לא יש דברים אנוכיים. אבל במקרה לא אכילות לי מראש, אבל נו, אם כבר כולם פה, אז הרב אומר בעדר היקר, בפרק ו' גם כן אתה, הם רק רצו להגיד לך שזה לא בסדר שדיברו עליך וצחקו עליך וצחקנו עליך וביאסנו אותך, זה באמת לא יפה. כן, אבל תכלס, אתה בן אדם טוב, איש מוסרי. יהודי אמיתי. אמרת דברים מטורפים, אנחנו רק זלזלנו בך. אז אתה סולח מה, לא? תרימו לו! כפיים! יאללה, כל טובה. מנואל אמור להגיד להם שהוא סולח ושתקום לתת להם חיבוק, כי בסוף תמיד אחרי פיגוע ומשהו רע שקורה, אז כולם הם מאוחדים. אני סולח לכם. כן. וואו. תודו שהוא אלוף, נכון? אלוף? נראה גרוע. אלוף! אבל מה לעשות שזה הסיפור שלנו? זה הסיפור. שום דבר לא השתנה פה באמת. נשארתי אותו צרפתי שהייתי. מה שווה הסליחה שלנו? אנחנו יודעים רק לדבר. ביחד ננצח, כוחנו באחדותנו. אבל חבר'ה, בואו נחשוב על זה רגע דוגרי. דוגרי. עד לפני רגע צחקתם עליי שאני שונה, נכון? עד רגע לפני רגע צחקתם עליי, נכון? צחקתם. אז מה השתנה פתאום? מה הקטע לסלוח לכם אם בשביל שתפסיקו לצחוק עליי הייתי צריך אשכרה לקפוץ על רימון? אשכרה לקפוץ על רימון, אני כמעט מתתי שם. חבר'ה, חשבנו פעם על עצמנו? כמה אנחנו קצת הזויים? תמיד רבים, קורה אסון, משלימים לשבוע וממשיכים לריב. עכשיו, גם מבפנים, בלב, עמוק, אנחנו מחוברים אחד לשני ואוהבים אחד את השני. נפלא. בפועל זאת לא המציאות. אנחנו לא חיים ככה. רק כשקורה אסון, כולם מרימים ידיים ומפסיקים לריב. אז חבר'ה, נכון שלפי הטקסט ולפי מה שכולם כבר הבינו, אז אני אמור להגיד לכם כמה אני סולח לכם וכמה כל מה שהיה נגמר. אבל חבר'ה, דוגרי, למה רק עכשיו אנחנו מתעוררים? למה אנחנו יודעים לחבק רק בבתי חולים ובתי עלמין? מה? רק מוות גורם לנו להבין כמה אנחנו אוהבים? תגיד לי, רסל, מה הנאחס הזה? לא יודע, אחי, יעשו פה את כל ההכתרה, אתה וואלכ, מבין? אחי, היה פה אווירה, היה פה צחוקים, היה פה בלאגן, היה פה דברים. מה הרצינות הזאתי? א', היה פה ריקוד מטורף, אחי. בוא.
כדור! כן, כן, אין מה להגיד, מטורף. תודה, כן. לא יודע מה איתך, אחי, יש פה הורים שהגיעו מרחוק, אחי. ההורים שלי הגיעו מרחוק, סבבה? גם אבא שלי הגיע מרחוק, אחי. איפה הוא הגיע? הגיע מיוקנעם. ושאני בחיפה, איזה קטע? איזה קטע? תקשיב. אחי, לא יודע, נראה לי אבא שלך, אחי, טיפה לי איזה פאנץ'. אני אגיד לך מה קרה. אבא שלי קם בבוקר, אמר, אני אבוא להחתרה, אני לא אבוא להחתרה. די, נו, מה אתה מלכלך? לא, עזוב, הגיע להחתרה. אוקיי. הגיע להחתרה, סרטונים, בלאגן, המעיין, צחוק. היה יפה, היה יפה. וואלה, סרטונים קטלניים, אחי. כן, היה יפה, נו. קיצור, הוא מתחיל לראות, ההוא בוכה לאמא שלו, ההוא בוכה לסבתא שלו. אחי, העניין פה מתחיל להיות נח. כן, הוא חיכה למשהו. אביסה. משהו קטן, משהו וואו. בא פה לאיזה משהו יותר עוצמתי. הוא חיכה לאיזה פאנץ'. פאנץ', פאנץ', זה טוב. מה פאנץ'? בוא ניתן להם פאנץ'. יש פאנץ'? יש יום הולדת לדורון. היום יום הולדת, היום יום הולדת. היום יום הולדת. לא, אחי, לא מספיק פאנץ'. לא, זה פאנץ' יותר חזק. פאנץ', אחי, איכותי. משהו לפנתיאון, אחי, שישרוף את הבמה. לפנתיאון! משהו חזק! יום לא הייתה שמיניסטים! השם בשמחה, בואו לפניו ונענדהו, כי השם הוא אלוקים, הוא עשנו ולא אנחנו. ניצחתי! רידו, תעורר פה את האווירה קצת. יאללה, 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 חבר'ה, קומו לתחייה. תם הצוות, הנה משיח בא. וואו. איפה אתם? יומים על ימי יהודה, אברהם, שנות השמות. שנות השמות עובדו יום. ערב טוב שיסיה. וואו, איזה התרגשות. טוב, רציתי קודם כל, לפני שאני מתחיל לדבר, אומר לכם שיש לי קצת פחד קהל. אתם רואים את זה פלפלתיים? אז הגיוני שאני פתאום ירד מהבמה או אשתתק או משהו. טוב, אז רציתי לדבר על משהו, את האמת די עצוב, אולי קצת מזעזע. לא רוצה לנקוט מילים קשות, אבל מזעזע. האמת, מאז שאני זוכר את עצמי, יותר נכון מאז שהישיבה זוכרת את עצמי, זכור לי הרב פורים בתור עניין קצת כזה מזולזל, ירוד. אני אתן דוגמה. הספה של הרב פורים, כל היום אתם יכולים לראות אנשים יושבים עליה. אבל נניח על הכיסא של הרב מאיר או הרב שניאור אתם לא תראו. לא? אז ככה, קצת לפני שהתחלתי את כהונתי כרב פורים, אז ישבתי קצת וחשבתי אולי מה הסיבה שמביאה אנשים לכזה זלזול. ועלו לי שתי תובנות. תובנה ראשונה שעלתה לי הייתה כזה... וואו. קיצר, אז התובנה הראשונה שעלתה לי
היא שזה אולי קצת קשור אליכם, הרב מאיר, הרב שניאור, שבשמוסים שלכם, אז באדם במהלך השנה שומע שמוסים על קימות, על פיצוחים בבית מדרש, אז כאילו נכנס לו קצת לראש שפיצוחים וקימות זה דבר מהותי. אז אם אתם הייתם עושים שמוסים על זלזול בערב פורים, על כבוד של ערב פורים, בן אדם שלך באמצע אייר, בסיוון, בחשוון, בעשרת ימי תשובה, שומע שמוסים על זלזול בערב פורים בי, אז זה כאילו קצת יותר נתפס עוד לדבר מהותי. מקווה שתתקחו לתשומת לבכם. ודבר שני, אני חושב שאם הישיבה הייתה מכניסה את זה בחזון הישיבה, אז היה כאילו דבר יותר מהותי. משל למה הדבר דומה? משל לבן מלך שקצת מתח את קצה גבול היכולת של אבא שלו, יעני המלך, וככה עצבן אותו ועצבן אותו עד שיום אחד המלך שילח אותו מהארמון, נתן לו 10 זהובים ביד וגם קצת אוכל ושלח אותו לדרכו ככה. ואחרי כמה חודשים יצא בן המלך לטיול ביער, ואז אחרי זה 3 ימים של טיול הוא ככה הלך לישון ובבוקר הוא לא התעורר, הוא היה חולה, והרופאים עמלו רבות להעיר אותו ולא הצליחו. אז המלך קם מרבצו ושלח אליו את הרופא המלכותי בכבודו ובעצמו, והרופא אמר לכולם לצאת מהחדר, אני רוצה להתייחד עם הבן של המלך, לבדוק אותו, והוא בדק אותו ובן המלך מת. טוב, קצת נסחפתי, נחזור לענייננו. אז לדעתי הביטול הרב פורים צריך להיות לא פחות מהביטול של החמשושים לרב מאיר. בואו, לא בשמיים. לכן אני חושב שהשנה הישיבה מקבלת על עצמה להתחזק בעניין, ובעזר השם ובעזרתו ביום ראשון הקרוב יתפרסם תקנון של הנהלות איך מתנהלים איתי, ובעזרת השם אני חושב שהתקנון הזה קצת יעזור לנו יותר להחדיר את הנושא הזה למוח וללב ולכלי המעשה. ועכשיו לסיום אני רוצה לומר שככה בגלל המצב וזה, אז לא יכול להיות חוץ מזה שכל ההכתרה כמובן הייתה למצב, אני חושב שצריך להוסיף קצת שבעזרת השם כל האירועי פורים האלה אנחנו רוצים לכוון, להתחזק, שהחטופים יחזרו לשלום הביתה, ונאמר אמן. ונאמר אמן. חזק וברוך. רק לא צריך להגזים, לא צריך להתפלל ממש לרב פורים. בעוד 10 דקות מתחילות נגלות לכיוון הישיבה לכל מי שרוצה. יאללה אלופים לרקוד! אוי אוי נרודה! הודו לו ברך ושמו כי טוב השם לעולם חסדו
ואדום בדור אמונתו. חברים, יש לכם הקפצות מבחוץ שישראל יקפיץ אתכם לישיבה, אז שימו לב לזה. כל הארץ יבדו את השם בשמחה, בואו לפניו ברננה, דעו כי השם הוא אלוקים, הוא עשנו ולא אנחנו. איי נה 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 נה, עמו וצאן מרעיתו.